אני יודעת, כי דיברנו בטלפון. צה"ל בשם הגנת מדינת ישראל פולש למדינות ולאזרחים שאסור לו לפלוש לשם. יש גבול ויש מידה. אי אפשר שצבא שהוקם לצורך הגנה הופך לצבא כיבוש, לצבא הרס. אנחנו כאן הערב כדי לזעוק את זעקתם של הקורבנות בעזה, בחיפה ובביירות ולכאוב את כאבם. אנחנו כאן כדי לזעוק את הזעקה: הפסיקו את הטירוף, די למלחמה, עצרו את האש, את ההרס והתופת, החליפו את השבויים. אנו כאן כדי לתבוע רק פתרון מדיני למשבר, רק משא ומתן ומהלכים דיפלומטיים. על שהיא הופכת למעין פרודיה מעובדת ומביטה. אבל אנחנו טומנים את הראש בחול ושוב אומרים שאין ברירה, ושוב יש הפצצות על אוכלוסייה אזרחית בלבנון, שוב עונשים קולקטיביים בעזה, שוב שומעים תירוצים של גנרלים שמצדיקים פשעי מלחמה. ועכשיו מצפים מאיתנו שנתגייס, שניקח חלק בכל זה, במלחמה שפותרת את הלבנונים, את הפלסטינים ואת הישראלים, ואת כל מי שמדינת ישראל תנסה לפנות את האגו שמנהיגיה על גבו. איך אוכל להתגייס? איך אוכל להיות בורג במכונת הדמים של ממשלת ישראל? איך אוכל לעצום את עיניי ולשכוח את מה שאני יודעת, שמדיניות הכוח לא השיגה ולא תשיג שום ביטחון, שסכסוכים פותחים רק במשא ומתן. אני חייבת להגיד לא. בני הנוער כולם חייבים להגיד לא. חייל, הקשב, חובה לסרב. חייל, הקשב, חובה לסרב. חייל, הקשב, חובה לסרב. Мы здесь сегодня протестуем против этой войны. Остановить оккупацию, остановить убийство, остановить убийство детей. Здесь сегодня евреи-арабы, мы вместе, чтобы сказать нет нашему правительству. Нет, нет, мы не хотим этой войны. Это не нашу пользу. Мы хотим остановить эту войну сейчас. בלבנון ובעזה מוחקים שכונות מגורים בשמנו. בלבנון ועזה חיילי צה"ל לוקחים חלק בפשעי מלחמה. אנחנו קוראים לחיילי צה"ל מפה: אל תיקחו חלק בפשעי מלחמה, אל תפגעו בצורה מכוונת באזרחים. פגיעה באזרחים היא פשע מלחמה. מחיקת שכונות מגורים היא פשע מלחמה. ירי על אזרחים הוא פשע מלחמה. הריסת בתים היא פשע מלחמה. אל תיקחו חלק בפשעי מלחמה. וכל מי שלוקח חלק שיחכה לבית משפט, ואם לא בארץ אז בחו"ל. הרס יותר מ-40 גשרים, הרס נמלי הים, שדה התעופה הבינלאומי, שני שדות תעופה של הצבא הלבנוני, תחנות דלק, 4 מפעלים בייצור חשמל, מאגרי מים, מרכזיות טלפון, פארק שעשועים. יותר מ5 מעשי טבח בהם נהרגו יותר מ300 לבנונים. הפגזת מוצבים של צבא לבנון, הפגזת בית ספר בהרים, רזה שטיפל בפצועים, סיפר שהוא הבחין בתופעות של עור נמס, עצמות מרוסקות וגופות שחורות ללא כוויות. הוא הסיק ויש לו חשש שנעשה שימוש בנשק כימי. הפגזות כנסייה ליד בקעה, הפגזת מסגד, הפגזת סכר קרון, הפגזת שיירה של
זה מראה נהדר לראות את ההמון הזה מכאן. אני גאה להיות איתכם כאן, אני גאה להיות עם כל אחד מכם. שום דבר טוב לא יצא מהמלחמה הזאת. התחייה